שלום לכולם, איזה כיף שאתם איתנו היום בתחילתה של דרך נפלאה. בעצם במצגת שלנו על נושא התכנות, אנחנו נוכל לראות שיש לנו אלמנטים נוספים וחשובים מאוד שאנחנו ניתן לכם אותם. ללמוד תכנות זה כמו לצאת לדרך חדשה, והדרך הזאת מובילה למקומות נפלאים. למעשה, אתם כרגע יושבים מול מערכת כזו או אחרת, בין אם זה טלוויזיה או מחשב, ואתם צופים בי, ואני מצולם אליכם דרך מצלמה באולפן עם המון ציוד שכולו מתוכנת. גם הטלוויזיה שאתם צופים מתוכנתת. באיזה שפה הטלוויזיה הזו מתוכנתת? באיזה שפה השידור שעכשיו עובר אליכם מתוכנת? אנחנו נדבר על הדברים הללו. כמובן שאנחנו רוצים לרדת לרזולוציות שלנו כמגמה לתחבורה חכמה, ולראות בתוך המגמה שלנו מה השפות שבהן משתמשים כדי לתכנת את החיישנים. מה השפות שבהן משתמשים כדי לבנות מערכות מצילות חיים. מי שיכול לדבר עם הוריו על השימוש הישן, או איך היו נראות המערכות הישנות, אולי אפילו אפשר להתייעץ עם אחד מהפיקוח, צוות הפיקוח שלנו, שתכף אני אדבר עליו, שעוזר להוביל את הדברים, יכול לראות מערכות שהיו קיימות בעבר, והיום הן משתנות ללא היכר. אז באמת, אם הזכרתי את צוות הפיקוח, לפני שנצלול לתוך הנושא שלנו, זה המקום להגיד תודה למר עדן ניסים, מפמ"ר המגמה, שנתן לנו את הבמה, משיג לנו עוד שעות אולפן ועושה מאמצים כדי שהשידורים האלה יגיעו לידי עבודה ממשית מול המורים. וכמובן, התלמידים. בסופו של דבר אנחנו רואים אתכם כשליחים שלנו. במקביל, אני רוצה להודות לגברת אורנה ירקון, שמרכזת את כל פרויקט הצילומים והנגשת המידע, רותמת מורים לקיים צילומים בעברית ובערבית בשבילכם, כדי שיהיה לכם קל להבין את הנושאים שכאן אנחנו עובדים איתם. אם אני יכול עכשיו להראות לכם בצורה פשוטה איך מערכת לבקרת תנועה, בקרת בלימה, אבל זה כבר לא מערכת בלימה רגילה, אלא בקרת בלימה או בקרת יציבות משתמשת בכל כך הרבה תכנות ותוכנה, זה דבר שלא יסולא מפז. אני מייחל היום שבו בכל בית ספר תהיה מערכת שיכולה להדגים את זה, ואז תוכלו להיכנס לשידור הזה ולבצע את הניסויים. זו המטרה, הנגשה בצורה מלאה ורמה הטובה ביותר, שיובילו אתכם לחשיבה מסדר גבוה. וחשיבה הזאת תוביל אתכם לפרויקטים ברמה גבוהה יותר, וביחד תעשו בגרויות גם ברמה הטובה ביותר שניתן. אסיים בדברי תודה לצוות הפיקוח, למר מוטי שמקה ולעומר בן ארוש וליוסי ברגיג. שלושת האנשים הללו מצוות הפיקוח עובדים מסביב למורים, נותנים להם תמיכה ובודקים שהמצגות שכתבנו באמת עומדים בתקן הנכון. זה חשוב לנו. אז בואו נתקדם. בואו נבין את האתגרים שכרגע עומדים מולנו. יש לנו את הבנת המושגים של התכנות. מה זה שפת התכנות? מדוע שפת הקוד במדינת ישראל הוגדרה כשפה רביעית? מדוע למעשה יש לנו יכולת כל כך חשובה של לדבר בשפת קוד? היום אנחנו מגדירים אותה כשפה רביעית במדינת ישראל. אם אתם לא יודעים, השפות הן עברית, ערבית, אנגלית ושפת קוד. זו השפה הרביעית שמוגדרת על ידי משרד החינוך, שצריכה להיות חובה ושגורה בפיו של כל תלמיד. מדוע? איך זה קרה? בנוסף, אנחנו יכולים לראות מהם אבני הקוד הבסיסיות של הטבע. רגע לפני שאנחנו צוללים למערכות שלנו המתקדמות שנמצאות ברכב, אולי כדאי לדבר על התכנות שנמצא בנו. מהם אבני הקוד? מהם, איך אנחנו מתוכנתים בעצמנו? איך הגוף שלנו הוא תוצר של מעין תכנות? איך נראות השורות קוד בתכנות הזה? ניתן לכם רמז קצר. DNA. אבל אנחנו נדבר על זה בעריכות בהמשך. בואו נמשיך. אנחנו נבין שבעצם אנחנו בעזרת התכנות יוצרים חיים מלאכותיים.
עושים דברים נפלאים. ובעזרת זה אנחנו יכולים גם לשמור על החיים הקיימים. מערכות שיש לנו של סייבר, הן אמנם נראות מאוד מתקדמות וחלליות, אבל ביום שמישהו ישתלט על הרכב שלי ויבטא לי את יכולת השליטה על ההגה, זה כבר לא סרט בדיוני. זו המציאות שבה אני צריך לשמר על חיי. ואם אותו עבריין סייבר עשה את זה, נתקל בחומת הגנה שאחד מהתלמידים שלנו בנה במגמה שלא מאפשר לו לעשות את הפריצה הזאת, זכינו להיות חלק מהצלת חיים ממש. אנחנו כמורים ואתם כתלמידים. אני אסיים ואדבר על באמת אתגר החשיבה של יציאה ממבוך עבור בני אדם ויציאה ממבוך עבור רובוטים. ואם אנחנו שונים או דומים מרובוטים, נדבר איך המהפכה התעשייתית, עוד מימי צ'רלי צ'פלין, שהיה מייצר לנו את הקו ייצור, הפכה למעשה להיות מהפכה ברמה גבוהה יותר, טובה יותר. אז איך אנחנו עושים זאת? בואו נראה. אני אולי אפילו אגע כדבריו של סטיב ג'ובס, פה אנחנו יכולים לראות את זה, שבאמת אנחנו לומדים צורת חשיבה חדשה. אז מדי פעם אני שוזר פסוקים במצגת שלי. אני אוהב את זה כי אנחנו בעצם מתחברים לשורשים שלנו ולמקורות שלנו. זה לא משנה אם אני מלמד קורס על תלת פאזי, או קורס על ABS, או מערכות בקרה, או אפילו עיבוד תמונה. אני אוהב לראות שהדברים האלה הם מתחברים לשורשים שלנו בנגיעה. למעשה, המושג תכנות כמובן שהוא מושג חדש, הוא לא קיים בתנ"ך שלנו בכלל. אבל במקום זה יש לנו מושג יצירה. זה קיים, ובאמת תכנות זה סוג של יצירה שבו אנחנו עדים ליצירה של משהו חדש. אז תכנות הוא בעצם תהליך של כתיבת קוד. במעטים מאוד המקרים שבהם מהנדס מגיע לחברה, יכול להיות מהנדס רכב שמגיש קורות חיים, מתקבל לחברת אאודי ומתחיל לעבוד אצלה. וביום הראשון של העבודה, עושה מתיחות, כולו מתרגש. אוקיי, מה אני צריך לכתוב? איזה קוד? כן, אדוני, הנה, יש את הקוד על חיישן הרוורס. תראה איך אתה יכול לשפר אותו. מה? אני רוצה להתחיל מקוד חדש. זה מקרה נדיר. ברוב המקרים, מתכנתים יעסקו בתיקון, שיפור ושימור של קודים קיימים. משם הם יצמחו לקודים חדשים רק בצמתים מאוד ספציפיות. מעבר לזה, חלק מהכתיבת קוד הוא בעצם לבחור לנו את השפה המתאימה. אם זכינו להיות אחד מברי מזל שיוצרים קוד חדש מכלום, מאפס, אנחנו יכולים לעשות זאת על ידי כך שאנחנו קודם כל צריכים לבחור באיזה שפה אנחנו רוצים להשתמש. חלקכם עובד בכיתות בשפת C. זו השפה שאנחנו מתכנתים איתה, ארדואינו. חלקכם עובד בכיתות בלבל קצת יותר גבוה, ואנחנו נדבר על זה, בשפות בלוקים. אוקיי? אנחנו יותר מתרחקים משפת מכונה, ואנחנו יותר מתקרבים לשפת אדם, ואנחנו מתכנתים את המיקרוביט בשפת קודים. אולי יש לכם טייני ביט, אולי יש לכם את הלובוט, וזה כבר ישמע לכם מוכר. מעבר לזה, יש לנו את חלק מהקבוצות שיעבדו עם רסברי פאי, והם כבר מתכנתים בפייתון. שוב, שפה שהיא אפילו עוד יותר עילית. אז באמת יש לנו פה רצף מאוד גדול של שפות. נדבר מה היתרון וחיסרון של כל אחת מהשפות הנפוצות, לפחות אצלנו במגמה. נדבר על מהם הכישורים שאנחנו רואים שנדרשים מתלמיד שרוצה להפוך להיות מתכנת טוב, לשלב תכנות טוב בפרויקט הגמר שלו. כיצד המורה יוכל להוביל אותו לדרך טובה יותר, עם אפשרות להגיע לרעיון העבודה המיוחל, הראשון או השני, עם יתרון משמעותי על המתחרים שלו. אז בואו נתחיל. אז באמת יש הרבה שפות בעולם שלנו. שמתי לכם פה
את מפת השפות שהיא נכונה כרגע לשנת 2019. בסוף כל שנה עושים בדיקה כמה מהנדסים חדשים נכנסו לשוק ואיזה שפות הם למדו. במקביל עושים בדיקה למהנדסים הקיימים כבר בשוק. אילו שפות הם יודעים ואילו שפות חדשות הם למדו השנה. אנחנו ראינו שליטה ללא עוררין של שפה שנקראת ג'אווה בעשר שנים האחרונות. ישנה בדיחה שאומרת מה השפה הנפוצה ביותר בעולם. באופן טבעי אתה אומר סינית, אנגלית, אולי רוסית או הודית. והתשובה היא לא, לא ולא. השפה הנפוצה ביותר בעולם היא ג'אווה. כן, זו השפה הנפוצה ביותר. מיליארדים של בני אדם דוברים ג'אווה. ואני שמח להגיד לכם שאתם חלק מתקופת שינוי. ג'אווה, הבחירה, החזקה, מתחילה קצת לרדת, כי השפה החדשה שכולם מדברים אותה עכשיו, זוהי פייתון. ואנחנו עדים לתהליך למידה רחב מאוד של שפת פייתון. אוקיי, נמשיך. בואו ננסה להבין מהם שפות עליות ושפות נמוכות. דמיינו שאתם עכשיו רוצים לייצר לכם מכונית חדשה. מכונית צעצוע לילד הקטן שנולד לכם. או סליחה, הוא כבר קצת יותר גדול, בוא נגיד בין 4 ו-5. אז אפשרות אחת ראשונה היא ללכת לחנות ולקחת מכונית צעצוע שהוא יישב בפנים וייסע בתוכה. זאת מציאות שאנחנו בעצם רוכשים מוצר שאנחנו לא כותבים בו שורות קוד. מוצר קיים. מציאות שנייה זה ללכת ולקנות קיט של המכונית הזאת, ואז ללכת ולהרכיב את הקיט הזה. זו בעצם, ואז לתכנת את הקיט. זו בעצם צורת עבודה של שפות עילית. אני כבר לוקח אבנים קיימים ואני מחבר אותם למבנה חדש. לעומת זאת, אם אני מחליט לרדת ליסודות של כל דבר, אני צריך גלגל, אני הולך לחרת, אני אומר לו את המידות, אני מסביר לו את המידת אלסטיות של הגומי שאני צריך שתקיף את הצמיג, אחרת חורט לי את הצמיג, אני אלך ליבואן של צמיגים, אני אבחן את הצמיגים, וזה רק על הגלגל. עכשיו הגעתי להגה, אין בעיה, אני מחליט האם אני בונה אותו ממתכת, מעץ, וככה על כל חלק במכונית. חכו, עוד לא הגענו למערכות הבקרה האלקטרוניות. במקרה הזה, אנחנו פה יורדים ללבל של מערכות בשפה נמוכה. יהיה לנו הרבה יותר שליטה. למעשה, נדמיין את זה אפילו ברמה של בשפות נמוכות, אני יכול לשלוט איפה אני רוצה שהמידע הזה יישמר על המחשב. אסמבלר היא בדיוק שפה כזאת. יש לך קשר ישיר אל המכונה, ואתה יכול להיות בעל שליטה מרובה. אבל כמו כל דבר, יש לזה גם חיסרון. בואו נסתכל, נשים את הפוקוס שלנו על שפות עילית. ברגע שאנחנו נראה את שפות עילית, את היתרונות ואת החסרונות, נדע בדיוק את המצב ההפוך בשפות נמוכות. שפות נמוכות מבטאות את התמונה ההפוכה של שפות עילית. אז נתחיל. ראשית, שפות עילית, מאחר והן יותר קרובות אלינו כבני אדם, קל יותר ללמוד אותן. If ככה וככה, else ככה וככה. אם כך, אחרת. בעצם אנחנו אומרים לתוכנה, אם המצב הזה קורה, אם החיישן רוורס מבחין במשהו, כן? תפעילי את ההזקה שלך, את הצפצוף. אם לא, אל תפעילי. קל לי גם לקרוא את הקוד, הוא פשוט, הוא קל להבנה. הפיתוח שלו הוא קצר. אני לא צריך להסביר מהי פקודת if then else. היא כבר קיימת. זאת אבן מאבני השפה שאיתה אני בונה את החומה. האבנים הן יותר גדולות ולכן קל לי להגיע יותר לחומה גבוהה יותר. במקביל, האפשרויות המובנות כבר בשפה הן רבות. למעשה אנחנו קוראים לזה ספריות. אתם עובדים עם מיקרוביט של יבום, עם טייני ביט או עם
הלובוט. אתם לא כתבתם את כל אחד מהפקודות. אתם גוררים שק קדימה במהירות ככה למשך זמן כזה. התוכנה יודעת לבד לקחת את הערכים שלכם ולשבץ אותם במקום הנכון בתוך הקוד שהיא יוצרת. אז שימו לב לשכבות. יש לנו שכבה ראשונה, המשתמש, שאומר את הרצונות שלו לממשק. אנחנו נדבר על זה בהמשך, זה נקרא גוי, ממשק גרפי. לאחר מכן, הממשק הגרפי הופך להיות שפת קוד בלבל נמוך. יש לנו קומפיילר שעושה את המעבר הזה. אוקיי? והלבל הנמוך מדבר עם החומרה שלנו. אוקיי? אנחנו רוצים לפתוח ולסגור את הסולונואידים שמדברים על הברקסים. יכול להיות שאנחנו דווקא נרצה לדבר ולתכנת אותם בשפה נמוכה. למה? משך הריצה של שפה עילית הוא ארוך יותר. ולכן, כשאנחנו מגיעים למקומות שבהם כל מיקרונית שנייה יכולה להזיז את הרכב שלנו כמה מטרים או סנטימטרים קריטיים, לכן אנחנו נרצה תוכנית שתפעל בזמן הקצר ביותר, הקצר ביותר. יכול להיות שהיתרון הזה של חברה אחת שבוחרת לעבוד בשפה נמוכה, יהיה היתרון שיאפשר לה להשתלט על השוק כולו, אם הפתרון שלהם הוא בטיחותי יותר. אני בטוח שאם אתם תרצו לקנות רכב, ועל הצג שעמדו שתי מכוניות, אחת שמערכת ההיגוי האוטומטית שלה היא בטוחה הרבה יותר, זה לא יהיה שיקול כלכלי אפילו. אתם תרצו לקנות למשפחה שלכם את הרכב הבטוח ביותר שאתם יכולים. במקביל, אנחנו עדים לזה שיש שפות עליות כדי להכיל את כל הקורטקס הזה, צריכות לצרוך יותר מקום על הזיכרון. אתם לא צריכים להיות מודאגים לזה כשאנחנו מתכנתים תוכנית על המחשב הביתי שלנו, שיש לו מספר של ג'יגות. לעומת זאת, כשאנחנו עובדים עם חיישנים פשוטים, שחלק מהעבודה של העיבוד מתבצע על גבי החיישן עצמו, לדוגמה כמו צג הלדים הזה, שחלק מהעבודה של העיבוד מתבצע על הצג עצמו, אני רוצה באמת להשתמש בשפה שהיא לוקחת הכי פחות משאבים מהמערכת, כי הכמות זיכרון שנמצא על הרכיב היא מינורית, כמה קילו בייטים בודדים. במקביל, אנחנו מבינים שברגע שאנחנו עובדים עם שפה עילית, אנחנו לא נוכל לבחור את כל האלמנטים בתוך המערכת שלנו. ברגע שקניתי קיט, אני מקבל כמובן מאליו, כאקסיומה, חלק מהמידות ומהגדלים. לפני שנמשיך הלאה, אנחנו נעשה עצירה קטנה, נתרענן, ונחזור, ניכנס יותר לעומק על שפות העילית, שפות נמוכות, ולמעשה איפה אנחנו נכנסים בתוך המארג הזה. אז מקווה שיהיה לכם הפסקה טובה, תנצלו אותה, ותחזרו אלינו רעננים. בהצלחה לכולם.
שלום חברים, איזה כיף שחזרתם. מקווה שהתרעננתם, אכלתם משהו, שתיתם, אנחנו יוצאים לדרך. אז באמת, אנחנו רוצים להבין מה ההבדל בין השפות. התחלנו לראות את זה, שיש לנו את ה-low level, שזה יותר קרוב לשפת מכונה, להארדוור שלנו, ויש לנו את ה-high level שבעצם זה נותן. רגע, אני רואה שזה קפץ טיפה. אוקיי, אני אפעיל את זה שוב. ויש לנו את ה-high level שיותר קרוב לשפה שלנו. פייתון נחשבת high level. שפה של סקרץ', בלוקים, נחשב high level. לעומת זאת, machine level או assembly language או assembly language, הן בהחלט נחשבות low level. אז זה באמת החלוקה, אוקיי? אנחנו מבינים את זה? נוכל להמשיך הלאה. אז אבני הקוד, אותם כמו אבנים שהיו על לוח השם, שמילאו את האפוד, הם בעצם האבנים שאיתם אנחנו בונים את התפיסה שלנו. זה מרתק לחשוב שיש אנשים שהם יותר שמחים או יותר עצובים, לא רק כתוצאה מהסביבה שלהם. הסביבה שלהם אחראית על המון מהדברים, אלא יש אנשים שהם יותר עצובים או שמחים כתוצאה מה-DNA שלהם. וזה בעצם משהו שמוכתב לנו, שהוא הרבה מעבר לדבר הבסיסי. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לעצב דפוסי חשיבה מתוך ההבנה שחלק מדפוסי החשיבה האלה הם מתוכנתים כבר ב-DNA שלנו ולא ניתנים לשינוי. בן אדם עם נטייה לדיכאון זה לא דווקא משהו שהסביבה טבעה בו. לפעמים זהו רצף מסוים של ה-DNA שלו שחוזר על עצמו כל פרק חשיבה. כל מקטע מסוים ב-DNA וב-RNA, שזה משליך על האישיות של אותו בן אדם. אז איך למרות המציאות שמצד אחד כבר מוכתבת לנו, אנחנו יכולים לייצר מציאות אחרת? בואו נראה. אני לא יודע אם אתם מכירים את הקליפ הזה, בואו נשמע אותו ביחד. אנחנו רואים פה באמת ביקורת על דרך התמעת דפוסי החשיבה. אז כן, קיבלתם כבר את הפתרון. דרך שלנו לעצב דפוסי חשיבה זה בדיוק מה שאני עושה מולכם כרגע. זה שיעורים, זה חינוך, זה להעביר לכם את צורת המחשבה שלי. ופינק פלויד, אחת הלהקות המפורסמות בעולם, מביאה פה ביקורת על משרד החינוך, לא הישראלי דווקא, אלא על תפיסת החינוך שאומרת, תיזהרו, אתם המורים, תיזהרו מלבנות מכונות שמוציאות תלמידים שנראים בדיוק אותו הדבר. נסו להגיע לכל תלמיד במישור האישי שלו, לפתח את האישיות הייחודית של אותו תלמיד. למעשה, מה שהם אומרים, תיזהרו להפוך את התלמידים לחלק ממכונה של שורת קוד. הם לא מכונות, הם אנשים. גם אנחנו, המורים, לא רוצים להיות חלק ממכונה. ולכן, אני יכול רק לאחל ולקוות שזכיתם למורה שהוא דוגמה ומודל לחיקוי, וגם הוא פועל ומלמד אתכם בצורה ייחודית ולא כמו מכונה. אם אנחנו מדברים על לייצר יצורים, ואין ספק שכל תלמיד שמגיע להישגים, והשנה אפילו זכינו שבטקס המסעות, אחד המדליקים, ציין לטובה את המורים שלו בבית הספר. הם חלק ממי שהוא. הם חלק מהיצור החי הזה. ואם אנחנו מדברים על יצור חי שמקבל מצד אחד משקל ב-DNA, מצד שני משקל בחינוך, בואו נראה את היצור החי המלאכותי, המפורסם ביותר בעולם הקולנוע. הרי זהו כמובן, זיהיתם כבר? פרנקנשטיין. אני מצאתי פה קטע נדיר
של הסרט הזה, שהוא יותר מבין 100 שנה. אמנם הסרט באנגלית, אבל אין פה אנגלית מסובכת. בואו נשמע קטע מהסרט, ותחכו לקטע שהוא אומר לסוף, איך הוא מבטא את שמחת היוצר שלו בסוף הסרט, ומתאר את תהליך היצירה. זה... תראו, אני לא אהרוס לכם את ההמתנה. Quite a good scene, isn't it? One man crazy, three very sane spectators. מדהים. מדהים לראות את חדוות היצירה. אני מקווה שכשאתם תבנו את הרובוט הראשון שלכם, לא תקפצו ותשתוללו ככה, אבל אין ספק שאתה מרגיש, כשיצרת משהו וכתבת אותו בשפת קוד, אתה עוררת לחיים יצור מלאכותי. אז יפה לנו. מהו הממשק הגרפי עבור המשתמש? למעשה, כשאנחנו כותבים קוד, הדרך היחידה שלנו לראות שהוא עובד, היא להפעיל את האובייקט שאותו אנחנו רוצים להפעיל. זה לא דבר קל תמיד, וכדי להקל על דרך התכנות שלנו, יש לנו את הגוי, Graphic User Interface. למעשה, בכל שפת תכנות היום, יש לה את הגוי שלה. בשפות אליט יש גוי שהוא הרבה יותר ויזואלי ונחמד, בשפות נמוכות, הגוי הוא יהיה מעין מוניטור קטן שנותן לי חיוויים של אותיות או מספרים על המצב של הקוד. במקרה של מי שעובד עם מיקרוביט, עם טייני ביט או עם אלובוט או עם כל מערכת אחרת, הממשק עצמו, המסך עצמו, מאפשר לנו את המשוב על התוכנה ולראות האם התוכנה היא טובה או לא. נמשיך. באתגר היציאה ממבוך, אנחנו ניקח אתגר אחד, ונראה כיצד בני האדם פותרים אותו, וכיצד מחשבים פותרים אותו. מוכנים? אז למי שעם אוזניות, זה הזמן לשים את האוזניות על האוזניים. אני שם לכם כיצד בני אדם יוצאים ממבוך. ויצאנו לדרך.
לא, לא, זה לא מה שהתכוונתי. לא נראה לי שבני האדם הקטנים האלה לא מצליחים לצאת מהמבוך. תראו אותם, הם די מתנגשים אחד בשני פה, ורק עושים בלגן. לא, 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 זה לא דרך... או, כן, כן, לא... סרטון הזה הוא לא לבעלי לב חלש. אני מתכוון לדרך יותר אלגנטית של בני אדם לצאת ממבוך. בוא נראה, הבחור הזה הוא נראה לי בחור יותר רציני. אז הפתרון שלו הוא מאוד פשוט, הוא מדבר באנגלית, אבל בואו נבין את מה שהוא אומר. מוכנים? In Vancouver, and I'm going to show you how to solve any maze whatsoever, like that one right there. אז, למה אנחנו אומרים שזה יציאה כמעט מכל מבוך? התשובה היא, כי יש מבוכים שמצליחים לשבור את השיטה הפשוטה הזאת. איך זה קורה? זה רואים בסוף הסרטון. אבל כמעט כל מבוך אפשר לצאת עם השיטה שהוא מציג. לכן הוא תיקן את עצמו בתרגום ואמר, כמעט כל מבוך. How to solve any maze. Almost. אוקיי? נמשיך, אני לא אפריע. It's whatsoever, like that one right there. All right, so when you enter the maze, hold your right hand up, put it on the right wall, and as you walk, just make sure that your right hand is always on the right wall, and then follow along that way. Okay, that makes sense. So when you come to this intersection, put your hand on the right wall, and then follow on the right, just like that. Oh, okay, yep. Do you want to keep going then? Of course. I'm still lost. So Alice, do you want to know how this whole thing works? Sure. Okay, let's say you have a maze like this, then the right hand strategy I just told you about works just fine. You can just go like that, and then over here, and we're... שימו לב שאסטרטגיית היד ימין יוצרת לנו אמנם פתרון פשוט, שמבטיח לנו יציאה, אבל עורכת זמן ארוך. תראו, פה, אם רק הייתי קופץ וממשיך ישר, למעשה אפשר להגיד שמי שעומד בנקודה הזו רואה את היציאה כבר. אבל אם הוא דבק באסטרטגיה, הוא צריך להמשיך להיצמד לכל צד ימין שלו. ורק לאחר שהוא יעשה, במקרה של המבוך הזה, את מרב הנסיעה, הוא יוכל לצאת מהמבוך. לכן, אסטרטגיית יד ימין, and you might say, does it... מובילה אותנו ברוב המקרים ליציאה מהמבוך, אבל... לא אופטימלית. בואו נראה את זה, איך זה נראה אצל הרובוט שלנו, שמיישם את האסטרטגיה הזאת. לקחתם אוכל או שתייה, למה כמו שאתם רואים, זה לוקח זמן. והרבה זמן, אוקיי? רובוט שינסה לפתור את האתגר הזה רק בצורה הזאת, עלול להתקל בקשיים רבים. ולכן אנחנו יכולים לייצר כמה שיפורים. רובוט שרושם את הדרך, רובוט שלומד מניסיון של רובוטים אחרים, רובוט עם תקשורת חיצונית שיכול לדבר עם אנטנות שנמצאות בחוץ, או אפילו, או GPS שיכול לדבר עם לוויינים שנמצאים בחוץ. או אפילו מצפן פשוט שנמצא בתוך הרובוט, אבל לא מושפע מהקרינה האלקטרומגנטית שבתוכו. אז בואו נמשיך. אנחנו חשבנו שרובוט כזה זה מסובך, אנחנו יכולים לראות רשת שלמה של רובוטים ואיך הם יוצאים. כמובן שהדבר מזכיר להפליא את רשת הכבישים שלנו. רובוטים, במקרה שלנו מכוניות, שנעות על ידי בני אדם, לא מהוות יחידה אחת. לעומת מכוניות אוטונומיות שבקרוב יתחילו לנוע על הכבישים, יראו בדיוק ככה, מארג שלם של רובוטים שנע כיחידה אחת. אחלה. בואו נבין
שהדבר הזה, בעצם הוא לא נמצא רק בכבישים, הוא נמצא אפילו, אנחנו יכולים להתייחס לכביש שלנו כחלק ממערכת גדולה. כביש הוא רק אפליקציה אחת, הוא רק יישום אחד של מערכת של ניהול, של מערכת מתוכללת, מערכת שכוללת אלמנטים רבים. אנחנו יכולים להביא את זה גם לכיוון של מפעל שלם. אני זכיתי לפגוש כמה אנשים, אני אישית עוד לא הייתי, אבל מספרים לי אנשים שהיו במפעל של מרצדס בגרמניה. אני מזמין אתכם להתייעץ עם אייל דרי, שבאמת נמצא שם לא מעט, הוא מעביר קורסים והשתלמויות בגרמניה, איך נראה פס הייצור של מרצדס בגרמניה. המכוניות נעות בצורה מאלפת. הייצור שלהם הוא כמעט וללא מגע יד אדם. אם חסר איזשהו חלק במכונה, המכונה מדווחת לבד לעגלה. היי, תביא לי חלקים נוספים. יד רובוטית טוענת את המכונה, והמכוניות ממשיכות לזרום מקו הייצור. דבר מיוחד במרצדס, חלק מקו הייצור שלהם עובר בתוך המשרדים של העובדים הרגילים, עובדי הפקידות. מדוע? מנכ״ל מרצדס אמר שנכון, הוא העריך את המסלול של המסילה בעוד כמה מטרים, והיה צריך בשביל זה לשבור את הקיר, אבל זה יצר את התחושה שהעובדים יודעים בדיוק מה הם מייצרים. הם לא סתם מעבירים דפים או מתעסקים במספרים. הם מייצרים מכונות חשובות, מצילות חיים, שנמצאות באלפי מקומות בעולם. הדבר הזה תורם לגאוות היחידה ולשליחות של העובדים של מרצדס. מעניין אתכם? חפשו את הסרטון כיצד מייצרים מרצדס. אני בחרתי להביא לכם סרטון נוסף על פס ייצור חכם שמראה של חברת לוקאס נולה, שאנחנו מכירים את הציוד שלה מקורסים אחרים, שמראה יישום של התקשורת בתוך קו הייצור. בואו נראה את זה. יש לנו ניהול שלם, לא רק של פס הייצור, אלא של התוצר, של הייצור, של הדברים, והזמן קצר. תראו איזה יופי, אפילו תהליך הטעינה של הזרוע הרובוטית שמגיעה, מכניסה את הציוד לתוך פס ההזנה, ומעדכנת את המכונה, קיבלת חומר גלם חדש, תמשיך לעבוד. וזה חלק מהותי מתעשייה 4.0. הקשר הזה בין המקצועות. נפלא, מדהים, כיף לראות את זה. באמת. אני רוצה להודות לכל הצוות שעטף אותי לפני השיעור ודאג שהשיעור הזה יקרה ויצליח. לצוות הפיקוח שמניתי את האנשים, למפמר של המגמה, עדן ניסים שעושה את השיעור הזה ואת האחרים קודש בשבילכם,
כדי שהתלמידים יקבלו את המידע בצורה הטובה ביותר. אני מקווה שעשיתי לכם חשק ורצון להגיד, אוקיי, אני סקרן, אני רוצה להתחיל ללמוד תכנות. אני מקווה גם שאתם קצת יותר יודעים איזה שפות הייתם רוצים ללמוד. האם אתם רוצים שפות שהן עליות, קלות יותר להבנה, אבל אתם מקריבים את השליטה המוחלטת, זמן התגובה מתארך בכמה אלפיות שנייה, או שפות נמוכות יותר. מה הייתם בוחרים לעבוד בפרויקט שלכם? ניפגש בקורס הבא. תודה רבה, להתראות.